אבל למה אתה מוריד? כי זה לא חוקי? אתה לא מוריד כי זה לא חוקי? אתה לא מוריד כי זה לא חוקי? אני רוצה לדעת, זה לא חוקי? אבל אתה תולה שם זה חוקי, נכון? זה מה שאתה אומר. אתה מוריד כי זה לא חוקי, אבל אתה תולה שם כי זה חוקי, נכון? אתה בושה. זה מה שאתה מייצג? סליחה? הוא אמר שזה לא חוקי לתלות, בגלל זה אתם מורידים. איך? הוא אמר שאתם הורדתם משלנו כי זה לא חוקי. אתה לא תלית, אבל אתה מוריד. אני רוצה להבין, זה לא חוקי לתלות, הוריד את שלנו כי זה לא חוקי. למה אתם תולים? למה אתם תליתם? כי אני חושב שזה חוקי. אני חושב שזה חוקי. זה חוקי. למה אתה תליתם? רגע, זכותך להוריד? כן. וזכותך גם לתלות. אני לא תליתי. לא, אתה לא תולה עכשיו את כל אלה.